שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בלימוד שלנו במסכת ברכות ואנחנו נמצאים בדף ת' עמוד ב', שמונה שורות מלמעלה, המילה וישאלום. יש? יש. איך עבוד אופיר, יאללה. אמר... וישאלום, אמר רבי עמי. וישאלום. וישאלום, מה הפסוק קודם כל אומר? וישאלום. והשם נתן אתכן העם בעיני מצרים, וישאלום, וינצלו את מצרים. בסדר? אז וישאלום, עכשיו הגמרא מדברת על המילה הזאת, אז כן, איך עבוד? אמר רבי עמי מלמד שישאלום בעל כוחם. יפה, מה הכוונה? מה זה וישאלום? לא יודע שאני קצת כך. איך? וישאלום, כלומר? וישאלום זה שהוא השאיל להם. הם השאילו, כלומר, המצרים, נכון? העם ישראל באו וביקשו... דיברנו על זה. כן. באו וביקשו מהם דברים, ואז מה? הם הביאו להם. אבל אומרים ש... ביקשו, השאילו מהם דברים, כלי כסף, כלי זהב וכו', והם הביאו להם. אבל הגמרא אומרת שזה היה בעל כורחם. כלומר, הם לא רצו להביא, זה בעל כורחם. השאלה, איך מבינה הגמרא שמאמינה וישאלום, מדובר פה בעל כורחם. הרי אתה משאיל מישהו, אתה מבקש ממך ספר, מחבר מבקש ספר, אתה אומר לו, אין בעיה כך. מה, זה בעל כורחך? לא. אז איך הגמרא הבינה מפה, מהמילה, כאילו וישאלום, מהפסוק, מהמילה הזאת, שזה בעל כורחם. אז יש... איך? אז יש פרשה. אז המרשה הוא מביא כי יש פה מם סופית וישאלום. אבל אם אתה... לא צריך את המם סופית וישאלו. אפשר להגיד ככה. כיוון שיש מם סופית, אז זה בעל כוחה. ועדיין, מה הכוונה? ויש ספר שנקרא מקור הברכות. אז הוא אומר, תראה, יש פסוק לפני זה שנאמר, בני ישראל עשו כדבר משה, וישאלו ממצרים כלי כסף, אוכלי זהב וסמלות. ועכשיו בא הפסוק שלנו, שאחר כך, כן, והשם נתן אתכן העם בעיני מצרים, וישאלום. כלומר, עכשיו בא הפסוק שלנו. אז הוא אומר, למה צריך שתי פסוקים? אמרת את זה בפסוק הקודם. אז הוא מסביר, בתחילה הם באו בצורה רגילה, בצורה טבעית, ומה? וביקשו מהשכנים שלהם, המצרים, בואו, תביאו לנו. המצרים הביאו להם, קצת. אחר כך, כן, הביאו להם, אחר כך הקדוש ברוך הוא, מה עשה? נתן אתכן העם בעיני מצרים. כלומר, פתאום, עכשיו, בהתחלה הם הביאו, עכשיו נתן אתכן העם בעיני מצרים, ואז הם הביאו יותר ממה ש... הרבה יותר ממה שהם רצו להביא. הם הביאו בהתחלה אולי קצת, אולי לא הרבה. ואז הם הביאו הרבה יותר. למה? נתן אתכן העם. עכשיו, זה היה בעל כורחם. כלומר, הוא לומד את זה משתי הפסוקים האלה, הוא לומד שזה מעל כורחם. אבל בסדר, אז המרשה אומר שזה בגלל המם סופית, אבל ככה הוא מסביר את זה בצורה ככה יפה את הדבר הזה. טוב, אז הם השאילו אותם בעל כורחם. הלאה, תמשיך. אז איקה דאמרי בעל כורחם זה מצרים, ואיקה דאמרי בעל כורחם זה ישראל. בסדר, אז יש מי שאומר שזה בעל כורחם של מי? של מצרים. ויש מי שאומר שזה בעל כורחם של ישראל. זה של חן העם, בעל כורחם זה ישראל. אז בוא נראה, הנה, עכשיו הגמרא אומרת. מה דאמר בעל כורחם זה מצרים? דכתיב ונבט בית. ונבט בית תחלק שלל. כן. מה דאמר בעל כורחם בישראל? משום מסוי. מסוי. יפה. מסוי. אז מי שאומר שזה בעל כורחם של מצרים, שהמצרים לא רצו לתת לעם ישראל, ובכל זאת הם נתנו בעל כורחם, מאיפה הוא לומד את זה? מהפסוק, ונבט בית, הכוונה לעם ישראל, תחלק שלל. מתי אנחנו אומרים את המילה שלל? כששללו, ששללו, שבדדו. בדיוק, משל במלחמה, נכון? הם לא רוצים לתת לנו, אבל אנחנו כבשנו אותם, ולקחנו להם את השלל. אז גם פה לומדים את זה, נובד בית זה ישראל, תחלק את השלל של מי? של המצרים. אבל הם הביאו. אז מה שמה, מה זה הם הביאו? למה זה נקרא שלל אם הם הביאו? הם נתנו, הם השאילו. אלא בעל כורחם. לכן זה נקרא שלל. ומי המנדה אמר שזה... מה הכוונה משום מסוי? מסוי זה מסע, כן, מה הכוונה משום מסוי? למה זה בעל כוחם של ישראל? שיהיה הרבה, שיקחו כמה שיותר. למה זה אמור להיות, למה זה נעניין אותם? כן, אבל למה זה בעל כוחם פה? עכשיו זה שאלה. כן, בדיוק, שיקחו. לא רוצה לקחת, אמרו, יהיה לי שם מסע כבד, אני יודע שעכשיו נמצאים ממצרים, אנחנו לא יודעים כמה זמן המסע, לא ידעו שזה יהיה הרבה משנה, אבל אמרו, יהיה לי מסע עכשיו, לא רוצה, זה יהיה כבד עליי, כל הדבר הזה. זאת אומרת, זה כבד, ההתנהלות הזאת היא כבדה, למרות אז יש מי שאומר בכיוון שלך, אבל טיפה עם חידוד קצת שונה, הוא אומר, תראה, הם ידעו, חששו, שהמצרים ירדפו אחריהם. ועכשיו לרוץ מהמצרים עם מסע כבד זה הרבה יותר קשה, נכון? אלא אז מה? אז הם מעדיפים שיהיה מסע עכשיו כמה שיותר קל. אז בגלל החשש הזה, זה היה בעל כוחם
של ישראל. טוב, בוא נמשיך. עכשיו, ההמשך, כן, זה ב... תמשיך. וינצלו את מצרים. אז למה, רגע, למה עכשיו מה הגמרא דורשת, מאיפה את הפסוק הזה, מה הקשר? אז זה המשך של הפסוק, כן, וישילום וכו', והשם נתן את חנן בין המצרים, וישילום, וינצלו את מצרים. אז הגמרא כבר דורשת את ההמשך של הפסוק. אז עכשיו ההמשך של הפסוק, וינצלו את מצרים, אמר רבי עמי, מלמד שעשו כמצודה שאין בדגן. מסביר. תסתכל רש"י, שורה ראשונה. דרך צעדי עופות לזרות דגן תחת מצודות כדי שיבואו העופות ונתדים. וכשאין בדגן אין עופות, אין עוף פונה אליה. כך ריקנו המצרים מכל ממונה. וינסו כתרגמו ורוקנו. יפה, אז מה הבנת? מה הכוונה שעם ישראל עשו את מצרים? אז כשמדובר בתנך שרשום וינסו את מצרים, זה אומר שבני ישראל רוקנו את מצרים בכל השלב. כן, אז רק בוא נחדד את זה. ואז מביאים את המשל. שמה? מצודה שאין בדגן, אז דרך הציידים, כדי שהם יפחו את העופות, הם שמים לחם בצדה. נכון. אז... ושמים לחם. ושמים מלכודת. ואז המצודה מלאה. אבל אם אתה לא שם לחם, לא פיתוי ולא כלום, לא פיתיון ולא כלום, אז מה? אין כלום. נכון, לא יבואו את העופות. אז זה מה שעשו למצרים, כלומר, השאירו אותם כמו מצודה בלי הפיתיון, שאף אחד לא בא למצודה הזאת. איזה עוף ייכנס סתם לרשת בלי שיש לו איזה פיתיון. אז מה, עשו? רוקנו אותם כמו מצודה שהיא ריקה. אה, זה, אוקיי. זה, איך? אפשר להגיד גם אולי שזה איזשהו דבר שמבזה את המצרים, אנחנו עושים להם, אם בין ישראל ביזו את המצרים בכך, שהם כאילו אפילו בלי פיתיון, הם רוקנו אותם. אפילו בלי פיתיון הם הצליחו לתפוס אותם והצליחו כאילו אפילו בלי הדגן הזה, שאפילו בלי הדגן במצודה, מצודה ריקה, בלי דגן, אפילו עכשיו גם המצודה ריקה, אפילו אז הם הצליחו לצוד אותם. אבל לא יודע אם זה דווקא פה עניין של פיתיון, כלומר, יש מצודה שהיא מלאה, ויש מצודה שהיא ריקה. כאילו אפילו בלי מעמד, כאילו בלי איזשהו... טוב, שומע. תמשיך, ריש לקיש. ריש לקיש, אמר עשו כמצולה שאין בדגים. מה הכוונה? הוא אומר, כמו מצולות ים, כלומר, בתוך התאום אין מצויים לדים, אלא שפת הים, אחד דאי כמזון, שיש מזון. אז פשוט מביא משל אחר. שמה אומר? שבני ישראל ניצלו את המצרים כך שהשאירו אותם כמצולה שאין בה דגים. כלומר? כמו מצולות ים, שבתוך התאום אין בכלל דגים, זה נדים... אין כלום, קיצור אין שם כלום. כי הדגים נמצאים על שפת הים. יש מזון. אז בעצם זה גם משל לכלום. כלומר, לא השאירו להם כלום. נו, אז למה צריך את שתי הדוגמאות? כן, למה צריך? עכשיו, הנה, אז שואלים, לא? לא שואלים, אני שואל אותך. שואל אתכם. אז למה לא שואלים את זה בגמרא באמת? אה? שאירו לנו מקום... אני רוצה לחזק את הכלום כלום. היה לנו מלא מקרים ש... תמיד שאלנו, אם יש שתי דעות, אז אמרנו בדרך כלל, זה לא סתם. יש או קושי, או חידוד, או שמשהו סובר משהו אחר. אז פה אגרא, כן? ספר ימי נועם, הוא אומר, במשל הראשון, כן, של המצודה, של הדגן, הוא אומר, הדגש זה לעתיד לבוא. כלומר, מה זה לעתיד לבוא? עכשיו, אם המצודה ריקה, נכון? אז לא יבואו ציפורים. בהמשך, כן? לא יבואו ציפורים, זה הכוונה לעתיד לבוא. ואז בעצם מה קרה למצרים? הנזק העיקרי של המצרים יהיה בעתיד. למה בעתיד? אז הוא אומר שהמצרים היו המעצמה הכי גדולה, וכל האומות כמובן שרו למשמעתם והעלו להם מיסים והביאו להם כסף וכו', הייתה אימפריה, ועכשיו ברגע שעם ישראל כבר יצאו עם כל הכסף וכל הזה, השפילו אותם, ובעצם כבר זה לא אותה המעמד, כבר לא יעלו להם מיסים. אז ההמשך, העתיד, המיסים זה בעצם עיקר הנזק, כמו העופות שלא יגיעו למצודה כזאת שאין בדגים. לעתיד, אבל לפי ריש לקיש זה עכשיו, כלומר, כמו שעכשיו הים, המצולות, אין בהם דגים. העופות זה לעתיד והדגים זה לעכשיו. כן, אז זה לעכשיו. וכן, בעיקר הנזק זה מה שקרה להם עכשיו, שלחו להם את הזהב ואת הכסף. עכשיו, לפי זה שואלים, רגע, אם רוקנו להם את כל הכסף, נכון, ואת הזהב, אז מניין היה להם כסף בים, הרי המדרש אומר שבביזת הים, מרוויחו הרבה יותר כסף וזהב וכו', מה שהם הוציאו ממצרים. איזה הכסף של הממשלה, של פרעה? אז איפה היה כסף? אז יפה. אז פירוש אחד אומר, זה מה שדיברנו זה אצל המצרים. אבל פרעה, בשביל שבכלל המצרים אחרי המכת בכורות שהם קיבלו, בכלל שהם ירדפו אחרי עם ישראל, הוא היה צריך לשכנע אותם.
אז הוא פתח את האוצרות שלו, ואמר להם, קחו מה שאתם רוצים וכולי, הם לקחו, קשתו את כל הסוסים שלהם וזה. למה באמת? למה היה זהב על הסוסים והכל? למה הם שמו זהב וכולי? לא. א', יכול להיות פה זהב, אבל כל אחד, הוא אמר לו, כי כל אחד שיקח מה שהוא רוצה. כן, קח מה שאתה רוצה, והכסף הזה זה מה שדרבן אותם. הוא אמר להם, זה לא סתם, אתם צריכים לקחת את הכסף הזה בשביל לרדוף. אז תוך כדי הרדיפה זה נשאר אצלם בשביל שהם לא ברוכים לו או משהו. אז לא צריך, זה ההוכחה שכאילו הם באים איתו. זה פירוש אחד. פירוש שני, הצלח, כן, ציון לנפש חיה, זה הנודע ביהודה. אז הוא מביא בשם הבן שלו, שעם ישראל היה יותר בפתאום, ברעמסס, בכמה ערים בודדות, ושם הם ניצלו את המצרים. אבל בכל מצרים, הם לא הגיעו לכל מצרים, ושהם שאלו בעצם את הכסף ואת הזהב ואת הסמלות, ושפרו בעצם יצא למלחמה, הוא בעצם הביא אנשים מכל מצרים, ואת האוצרות שלהם, זה בעצם מה שהם בזזו אחר כך. זה שתי אפשרויות. כן, רגע, איך באמת בני ישראל יכולים לזוז מכל מצרים בכמה, מצרים גדולה הייתה, זה לא? מצרים גדולה, אבל להסתובב בכל מצרים. אז אם אתה אומר ש... לא, מה זה להסתובב פיזית? אם אתה אומר שהם ישבו בכל מצרים, כל אחד היה לו איזה, אז כל אחד, אבל השכנים שלו פשוט. אבל אם אתה אומר שהם היו רק בחלק מסוים, אז הם לא הגיעו לשאר החלקים, או שכן. גטו כזה, לא ליהודים, לא? במצרים. היה, אבל הם היו גם, אל תשכח שהם היו עבדים למצרים, כן? אז הם יצאו מהגטו, כי הם שרתו בבתים של המצרים. נכון? שאולי הם חזרו אחר כך, עליהם את התחום שלהם. אבל שהם הלכו לשרת ולעבוד וכו', אז הם יצאו מזה, כל אחד הגיע לבית של המצרים שם. אז הם התפרסו, וכל אחד בא בעצם לאדונים שלו. בסדר, עכשיו הגמרא ממשיכה, יהיה אשר יהיה, כלומר, עוד משהו שקשור ליציאת מצרים. אמר לה הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לעבד ישראל, אני הייתי עמכם בשעבוד זה, ואני אהיה עמכם בשעבוד המלכויות. אמר לפניו ריבונו של עולם. כן, ריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא אמר לדעת, לא? אז למה עכשיו להגיד שוב אמר ריבונו של עולם? אמר לפניו, ריבונו של עולם. אמר לפניו, כלומר לפני משה. הנה. לא, זה משה אומר את זה. משה. אוקיי, נכון. אמר לפניו, ריבונו של עולם. אמר לה הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור להם לישראל, אני הייתי עם חמש יבוא זה, ואני אהיה עם חמש יבוא מלכויות. אמר לפניו. אמר לפניו, ריבונו של עולם, דהיה לגזרה בשעתה. אמר הקדוש ברוך הוא, לך אמור להם, יש שלחני אליכם. יפה. אז קודם כל, בכלל, מה בעצם הגמרא רוצה להתחיל לדרוש פה בכלל? אז יש פה בעצם, בפסוק עצמו, הרי זה בהתגלות בסנה, כן? בהתגלות בסנה, אז השם מצווה אותו להוציא את ישראל ממצרים, ואז משה שואל, תגיד לי, אם ישאלו אותי מי זה, איך השם שלו, מה של האלוהים הזה שאמר לך, מה נגיד להם? אז הוא אומר, אהיה אשר אהיה, ואז זה המשך הפסוק וכו' ויאמר וכו', ואז הוא אומר, אהיה שלחני אליכם. כלומר, בפסוק עצמו, פעם אחת אהיה אשר אהיה, פעם אחת אהיה שלחני אליכם. אז הגמרא פה, כאילו זה הקושי שמסתתר לתשובה הזאת שהגמרא בעצם דורשת, למה פעמיים? איזה שם? יהיה אשר יהיה, או יהיה שלחני אליכם? באותו פסוק אתה אומר לי שתי דברים שונים. אז לכן הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, יהיה אשר יהיה. כלומר, כמו שיהיה אתכם בשעבוד הזה בצרת מצרים ויגאל אתכם, ככה יהיה אתכם כל השעבוד, המלכויות העתידיות, אני תמיד יהיה אתכם. אז משה אומר לו, ריבונו של עולם, דיה לצרה בשעתה, מה, עזוב אותם, תגיד להם שעכשיו הם יצאו, עכשיו יש להם בבעיות, בצרות. מה, תגיד להם עכשיו שיהיה עוד צרות, עזוב, דיה לצרה בשעתה, תגיד להם רק, מה עכשיו? ואז, כביכול השם אומר לו, אהיה שלחני אליכם, זה, תגיד לו רק את ההצהרה הנוכחית. אז יש מישהו שואל... מה זאת אומרת, איך אתה רואה פה שיש צרות? אהיה אשר יהיה, נכון? מה זה יהיה? אהיה איתכם, הגמרא מדורשת. אמור להם לישראל, אני הייתי עמכם בשעבוד זה, ואני אהיה עמכם בשעבוד מלכויות. אבל בעדיין לא תוכל צרה, למה אני הייתי איתכם בשעבוד זה? למה, בעבר? א', עכשיו יש את ההווה, נכון? אז א' הוא נמצא איתם גם בעבר, בכל השעבוד שהיה וכו', הוא נמצא איתם. טוב, חוץ מזה שה... אני באתי לשיעור עכשיו, באתי זה בעבר. לא, זה לא ככה. לא. משה, השם אמר למשה, נכון, כרגע הם שעובדים, כרגע ברגע זה הם שעובדים למצרים. הוא אומר לו... לא, הכוונה כך, תקשיב. אני הייתי איתכם בזמן השעבוד, וגם אני איתכם גם בצעות הבאות. אז תקשיב, אהיה אשר אהיה זה ברבים, זה בעתיד, בסדר? אהיה אשר אהיה, נכון? יפה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל, אני כבר, כאילו, כביכול זה מנוי וגמור, שעכשיו אני איתם בצרה הזאת, והוצאתי אותם מהצרה הזאת, ואגמור את הכל. אצל הקדוש ברוך הוא זה מנוי וגמור, ואז הוא אומר לו, שהוציא אותם, ואז הוא אומר לו, כמו שאני הוציא אתכם, הוצאתי אתכם כבר, אני אהיה איתכם גם בשעבוד הבא, כן, שיהיה.
ישראל. כן, כי הם בתור הצהרה, להגיד להם, כמו שהצלתי אתכם, לא הצלתי, אנחנו עדיין פה. בסדר, הוא אומר את זה למשה, אבל זה הכוונה, בסדר, זה לא עכשיו זה, הוא אומר להם, אני אוציא אתכם, אני אתכם בצרה, אני אוציא אתכם מכאן, אתם תצאו. זה כאילו הכוונה. כמו שאני העתיד להוציא אתכם מפה, ככה אציא אתכם מכל זה, למה? אצל הקדוש ברוך הוא, העבר, העתיד והווה, הכל זה אותו דבר, מבחינתו. שהוא אומר, אני אוציא אתכם, הוצאתי אתכם, אז הוצאתי. אבל הוא אומר את זה למשה, ומשה אומר לעם ישראל, בסוף, איך הוא יגיד להם? איך משה אומר, תגיד אתה, איך הוא יגיד להם? אבל להגיע בבעל השם שהקדוש ברוך הוא אמר. שכבר הוצאתי, איך הוצאתי? אתם פה. אז הוא יגיד להם, הקדוש ברוך הוא אמר שיהיה, מה זה יהיה? שאני אהיה איתכם בצרה הזאת ואוציא אתכם. כך הוא יגיד להם. כן, אבל אצל משה, אז הוא אומר לו, אולי בלשון כזאת, אני לא יודע, נדגדק בדיוק בלשון כמו שאתה זה, בסדר, גם נדגדק בלשון. אצל הקדוש ברוך הוא, הוא אומר למשה, ברור שאתם יוצאים, זה כאילו מנוי וגמור שזה יקרה. אצל שהוא הולך לעם ישראל, אני לא חושב שהוא יגיד להם, יצאתם ממצרים, איך יצאתם? עוד לא, אנחנו פה. אמרו להביא באחד אחד מהשם הקודש, מה? מהשם אומר לו. נכון. הוא יגיד להם, יהיה אשר יהיה? מה זה יהיה? כשאני אוציא אתכם בעתיד. הוא אמרו בדיוק מה שהשם אמר. לא, מה רשום בפסוק? מה רשום בפסוק? יהיה אשר יהיה, נכון? ואז הוא אומר לו, יהיה שלכן יהיה לכם, כלומר, בלשון עתיד. זה מה שהוא אמר. עכשיו חז"ל דורשים, כן? מה שהיה פה בפני, אבל מה הוא אמר להם? יהיה שלכן יהיה לכם. ככה, זה הפסוק, ככה הוא צריך צוות. ויהיה זה בלשון עתיד. עכשיו, הדו שיח בין משה זה, אז חז"ל ככה מלבישים את זה. אתה רוצה לדייק, לדייק מה שאמרנו, לא, זה ככה. בכל מקרה, אז איפה היינו? אז יש כאלה ששואלים... נראה שיש פה משהו. מה ראשי? דייר יצאה בשעתה. כן. דייר יצאה, זה מה שאתה... לא, אני הסברנו את זה. אז יש כאלה ששואלים, הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? כלומר, הוא אומר לו מראש, אהיה אשר אהיה, כלומר, אני איתכם בצרה הזאת, גם בצרות אחרות. ואז הוא לא ידע שעם ישראל, אם תגיד להם דבר כזה, אז הם יגידו מה וזה, עזוב, יצטערו, זה ככה יבאס אותם. מה, שיש עוד צרות בהמשך? ואז משה צריך להגיד לו את זה, ואז הוא משנה. איך יכול להיות? דוק את משה, שמה? איך הוא בתור מנהיג? אם אכפת לו מהעם. אם הוא אומר את זה כאילו... טוב, יפה. אם הוא אומר ככה שבאמת, אם הוא אומר בצורה הזאת שהוא אומר צריך לצרה והוא לא שם לב שהעם כאילו יכול להיות... להתייצב מזה, הוא בעצם לא יודע אם תחזר, אבל כאילו... לשים בעצם לב למה שיקרה לה. יפה, אז יש... האם הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אי כאילו שהשם לעצמו? אז... אז בוא נגיד, יש את הכיוון שאמרתם, יש מי שאומר את הכיוון שאמרתם, ואומר, הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו, שומע, הקדוש ברוך הוא רצה, בכוונה הוא אמר את זה בצורה כזאת, ללמד אותנו כלל, שמה? שאדם לא צריך להיות כל הזמן בטוח מה שהוא אומר 100%, אלא לפעמים, תראה, בבת הרב אמר איזה משהו, מישהו אמר איזה משהו אחר, רגע, תחשוב, תחזור בעצמך, זה... אז הוא רוצה ללמד אותנו. קדוש ברוך הוא אמר לאברהם לעבוד את יצחק, יש פה שאומר שאברהם לא עשה טוב שהוא הולך לעבוד את יצחק. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו לשחוט, אמר לו להעלות אותו, נכון? לעולה. אז הקדוש ברוך הוא פה לא חזר בדיבור שלו. איך הוא הבין? לא משנה, אבל הקדוש ברוך הוא מבחינתו לא חזר בו. אבל פה הוא רוצה להגיד שהוא רוצה ללמד אותנו, אז בגלל זה זה ככה. טוב, אבל המהרש"ל לא אומר ככה. לעלות לעולה. לעלות, תעלה אותו למעלה, כמו קורבן, שאתה מעלה אותו על המזבח, תוריד אותו. אתה לא לשחוט אותו. לעלות לעולה זה לשחוט. לא. לעלות זה לעלות אותו על המזבח, תוריד. עלה או לעולה? מה זה לעלות? לעלות אותו כמו עולה. תראה, זה חז"ל דורשים את זה מפורש. זה חז"ל אומרים מפורש. הם שואלים את השאלה הזאת, והם אומרים, אמר לו, תעלה אותו, תוריד אותו, זה הכוונה, אבל נכון שבלשון של הדיבור, הוא הבין שצריך לשחוט אותו. אברהם כן הבין. אנחנו יודעים שכל פעם שמוזכר עולה וזכים בהקשר של קורבנות, זה בא בהקשר של שחיטה. למה? אולי לא רק אלה והורי. אבל הוא לא קורבן. הוא בן אדם. מה הקשר? לא משנה, בכל מקרה, אברהם, תקשיבו. פה כתוב בעיה לעולה, אז גם אנחנו יודעים, יהודים כתוב קורבן עולה, קורבן חטאת, כל שאר הקורבנות, כתוב שצריך לשחוט אותו. יצחק אבינו, לא כתוב לשחוט. שכתוב שמישהו העלה עולות בזכן, נכון? היה לעולות בזכן. כי שוב, זה אותו קורבן, אבל... בסדר, תקשיבו, יש הבנה, כמו שהוא אומר, שלעלות עולה, הכוונה לשחוט. ולכן אברהם, זה מה שהוא חשב, בסדר? אבל יש גם אפשרות להבין. לא, רק לעלות ולהוריד. אז איך הקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא לא התכוון. אז פה הקדוש ברוך הוא התכוון לזה, אברהם הבין את זה, וזה בסדר, זה מסתדר. כן, כל אחד אפשר לסדר את זה לכל הכיוונים. עכשיו פה, אז מה המהרש"א בעצם אומר? המהרש"א אומר שמשה לא הבין בכלל את מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. אני אמרתי לך
שאני אהיה איתם בצרה הזאת, ויהיה איתם גם שעבוד מלכויות האחרות. אבל להם, לא התכוונתי שתגיד את זה להם, כן? להם תגיד, שלך אני אליכם. כלומר, מראש זה היה, רק משה לא הבין את זה נכון. ואז אין פה שאלה, היה קדוש ברוך הוא אולי חזר, ואולי זה, אולי כביכול משה אומר לו משהו אחר, ואז הוא משנה. בסדר? אז ככה. יפה, הלאה, תמשיך. ענני השם, ענני. אז מה הקשר פה? למה מביאים את זה? זה כנראה המשך. זה לא המשך, זה אליהו הבר הכרמל, זה לא קשור לפה ליציאת מצרים. כי עכשיו מדברים פה על כפילות, יש פה רעיון, אותו רעיון, בפסוק הזה גם. הוא אומר כפילות, מה כפילות? יהיה אשר יהיה, ענני אשר ענני, בסדר? יפה, הלאה, תמשיך. ענני השם, ענני. אמר רבי אבאו, למה אמר אליהו ענני בית פעמים? מה הבעיה? שואל אתכם, הוא שואלים למה הוא אומר שפעמיים ענני השם ענני, מה הבעיה? תגיד. אני רוצה להסתתף פה משהו. אני רוצה להבין מה... לא, זה... למה? מה הבעיה להגיד את זה? זה איתור אבל, כאילו, למה זה אמר ענני השם ענני? אם הוא רוצה לומר ענני השם, תענה למשהו ספציפי. אם אתה רוצה לומר עוד משהו, אז כאילו... יכול להיות זה דרך ראשון, למה הגמרא בכלל דורשת את זה? כאילו מה הקושייה שלה, למה הוא אמר את זה? שיגיד מה... אבל זה איתור, אין משהו שבא סתם בעבר. אבל זה בתורה. אז נראה, יש תכף, תכף נראה. אליהו אומר ענני השם ענני, מה? אחי, דרך ראשון, מה? זה בנה, זה לא קשור. אז תקשיבו. זה בנה, הוא לא אמר שם ענני. שלא, זה דבר אליהו. אז תכף נראה. אז למה הוא אמר לו, כלומר, הגמרא שואלת... זה בן אדם מה זאת אומרת זה. מה, יכול שזה דרך לשון שלו, אני אשם ענני. אז למה הגמרא באמת שואלת? תקשיב. כמו שאין מה לפבן, פילות לשון. למה הגמרא שואלת את זה אז? אז אומרים ככה. ענני השם ענני, תקשיבו, ענני השם ענני. לכאורה זה נראה, תקשיב, אסף, זה נראה כאילו יש פה שתי רשויות. הוא אומר ענני לאיזה רשות אחת, בכלל בהקשר הזה שזה נאמר, עבודה זרה, בעל וכו'. פה ענני, השם, ענני. כלומר יש פה איזה שתי רשויות כמו שאומרים, אומר מודים מודים, משתקים אותו, כן? מה אתה אומר מודים מודים? פעמיים מודים לקדוש ברוך הוא, ענני, שם ענני. למי אתה מדבר? פעם אחת להשם, פעם אחת למי? אז לכאורה יש פה איזה משהו שזה לא בעייתי קצת להגיד את זה. אז הגמרא דורש טוב, אז אליהו נביא, נביא, איך אתה עושה דבר כזה? אז עכשיו יונה, תמשיך. מלמד שאמר אליהו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ענני שתרד אש מן השמיים בתוכה, יונה, אני מכיר את הפרוט הזה. כן, זה מפורסם. ענני שתרד אש מן השמיים בתוכה כל אשר, אתה אמר את זה? אולי, יכול להיות שבאה... תראה, יש מנשמיים ותאכל כל אשר על המזבח, וענני שתשיח דעתם כדי שלא יאמרו מעשה כשפים הם, שנאמר ואתה סבודה את ליבם אחורני. זה בשורה היה רק כמד, והוא רוצה להוכיח לכל האלה... נכון, זה... אל תפסחו על שתי הסעיפים, כן, הוא אמר לעם ישראל, היה שם חלק של נביא הבעל, ועשה את המבחן והכל, ואז אומר, ענני השם ענני. אז ענני הראשון, שמה, שתרד אש מן השמיים ותאכל את הקורבן, ותראה לכולם שהשם הוא האלוהים ולא הבעל. אחר כך, ענני השני, זה שלא יגידו, שתשיח דעתם כדי שלא יהיו מעשה כשפים מהם. כלומר, באופן כללי, הם היו יכולים להגיד, איזו מחשבה שתיכנס להם, לא, עשתה איזה כס, עשתה איזה כישוף, זה לא באמת הקדוש ברוך הוא הוריד מהשמיים. מה רצה גם חיל בית האלי לעשות? רצה לבוא בשקט עם הנביא הבעל, מתחת שם לסחול, ולהדליק שם משהו, ואז הם אומרים, הנה יש מהשמיים, מה יש מהשמיים? הכל חרטה. אז גם פה, אולי העם היה יכול לחשוב. מה? חז"ל מביאים שיחיאל בית האלי, זה מה שהוא ניסה לעשות, ובא נחש והקיש אותו. אבל זה לא מופיע הסיפור, חז"ל מה... אז גם פה היה יכולים לחשוב איזה מחשבה. ואליהו הנביא ביקש שלא תהיה מחשבה כזאת שתיכנס להם, אלא באמת תראו, ירדה יש מן השמיים ויאמינו שהשם הוא האלוהים. אבל שאלה לא גדולה, אבל בכלל זה נכון, כתוב שאם נביא עושה אות וזה, לא מאמינים לו על פי אות. מה? שמה? שם הוא רוצה להוכיח דברי תורה. אם הוא רוצה עכשיו להגיד הלכה, הלכה, הלכה כמותי, למה איפה אנחנו יודעים? אני אביא לכם עוד מהשמיים. זה, אין... מה? אז בסדר, לא. אבל אם הוא אומר לך עכשיו, הנביא אומר לך אפילו הוראת שעה, אתה יודע מה זה הוראת שעה? הוא אומר לך עכשיו, שבת, אז הוא צריך חלל שבת. הוראת שעה, זה לא משהו קבוע, זה משהו זמני. אם אנחנו אימתנו את הנבואה שלו, כולם חייבים חלל שבת, אותו שבת. מי שלא חייב סקילה. לבנתי, למה פה סומכים על עוד ופה לא סומכים על עוד? לא, פה מה זה האות? מה היא באה לבאר האות? היא לא באה לבאר איזה משהו שמהתורה הלכה. היא באה להראות, כן, שהאש ירדה מן השמיים, וזה אש אלוקית, שהקדוש ברוך הוא, מה המבחן היה? האם מי שירד אש מן השמיים ותאכל את הקורבן, אז זה מי שהאלוהים האמיתי. נו. אז מה הבעיה בזה? זה לא בעיה, מה שאתה אמרת, שלא מבין בנבואה וזה, זה תורה. שעושים את המבחן, אתה אומר ש...
מי שהאלוהים שלו מצליח להוריד יש מהשמיים הוא אמיתי. כן. נו, אז שנביא אומר משהו. שנביא אומר משהו שדבר הלכה. אז זה גם אמיתי. מה שאתה אומר, זה מתי אנחנו לא סומכים על נביא, זה שהוא רוצה להגיד הלכה כמותי, משהו מהתורה. אבל בעיה שאתה לוקח. אז סתום, אתה רוצה לעשות נס. אתה לוקח הורדת אש מהשמיים כהוכחה לזה שהאלוהים שלך אמיתי, אז אתה אמור לגע, אז זה אומר שתמיד, כמו שנביא שקר, לא יכול להוריד אש מהשמיים. כי רק אלוהים אמיתי יכול לעשות את זה. נו. נו, אז אתה אמור לסמוך על נביא שעשתה עוד, אז לא משנה מה הוא אומר. כי רק אלוהים אמיתי יכול. כן, מה בעיה לסמוך על נביא בדבר הזה? וזה אפשר לסמוך על הנביא. נביא אומר לך, שמואל הנביא אומר לך, שבימי קציר חטים ירד גשם מן השמיים. וזה סימן שזה לא בסדר שביקשת מלך. זה עושה. בסדר. אז למה לא סומכים על הנביא שעושה אות ומופת? במתי לא סומכים עליו? בדבר הלכה. בדבר הלכה, שהוא רוצה להוכיח כמותו. יש מחלוקת. מה זה משנה מה אומר? וזה לא סומכים עליו. וזה, שהוא רוצה להוכיח כמותו בהלכה יש מחלוקת. הוא רוצה להוכיח כמותו, אני אעשה לכם נס, תראו. ונגיד שהיה נס, וזה אומרים לו, לא בשמיים. לא, לא מדבר על זה. מעבר לזה, שהוא חלק מזה, שלא סומכים על לביא, זה אם הוא אומר משהו שהוא כנגד ההלכה. כאן הוא לא אומר משהו, כאן אליהו, שנייה, כאן אליהו, הוא לא אומר משהו כנגד ההלכה. כן, העניין הזה שעושה עוד והכל, זה רק חלק מכל העניין. כן, אתה שוב אומר, אם הוא אומר משהו מנוגד למה שאמרתי, והוא עושה עוד, כביכול להראות, וואלה, סיבור אני צודק, זה משהו לא בסדר. לעומת זאת, כאן אליהו אומר, שנייה, כאן אליהו, הוא לא מביא איזה חידוש כביכול, איזה משהו שהוא סוטה את הקדוש ברוך הוא, להיפך, הוא הולך כביכול לטובתו של הקדוש ברוך הוא, והוא אומר, בואו נעשה, ניסיון, אם הוא, אם אלו שלכם אמיתי, בסדר, בואו נראה. מה הניסיון בלוקח? מה הניסיון בלוקח? שהבעל הוא... איזה אלוהים אמיתי, נכון? נו. יפה, אלוהים אמיתי זה מי? זה מי שמצליח להוריד אש מהשמיים. נכון. אז שנביא אומר משהו כנגד ההלכה, אבל הוא מצליח להוריד אש מהשמיים, רק אלוהים אמיתי מצליח להוריד אש מהשמיים. שוב, הקדוש ברוך הוא, אוקיי? הוא עושה את עצמו. זה לא סודר את עצמו. כן. לא, זה לא סודר. הוא לא נגד תורה. ברגע שאתה לוקח הורדת אש מהשמיים כהוכחה שאלוהים שלך אמיתי, אבל זה הוכחה, גם כשאתה מוכיח, גם כשאתה מוכיח את הנביאות של הנביא, כן, נגיד עושה עכשיו איזה מופתים וכו', אז מה הסמכות שלו? התורה שהיא אמרה, אם הנביא יעשה ככה וככה, וזה, אז הוא נביא שלי, מצד הנביא אמת מבחינתי, אתם מקשיבים מה שהוא אומר. כל עוד שהוא לא סותר את התורה בצורה קבועה, לא רעת שעה וכו'. אם הוא סותר את התורה או דבר כזה, בזה אנחנו לא מאמינים לו. אבל סתם ככה, כן, אנחנו יכולים להאמין לו. אין לי איזה בעיה. מה שאתה אומר, זה עוד פעם, זה שהוא עכשיו רוצה לסתור משהו מהתורה, רוצה למחוק משהו מהתורה, רוצה להוסיף משהו לתורה שלא כתוב וכו'. בזה אנחנו אומרים לו, סליחה, מה אתה אומר? על ידי הנבואה שלך, על ידי נס, אנחנו לא מאמינים בזה. טוב. אחרי זה תביא את המקור שאתה רוצה להביא, בסדר? ואחרי זה נראה בדיוק מה הדיון שם. ועכשיו מה הוא אומר? שנאמר, ואתה הסיבות תראית ליבם אחורנית. אתה בעצם, מה הוא מבקש? שאתה תסובב את ליבם, שהוא עד עכשיו היה אחורנית ממך, הוא לא היה בדיוק ישר עם הקדוש ברוך הוא, אתה תסובב את ליבם שעכשיו יהיה ישר, ולא יתחילו להגיד כשפים ודברים וכו', אלא שיהיה בצורה ישרה. יפה, יאללה, משנה, מי קורא עכשיו? ממתי קורא לתשומע משחרית? מי שיקיר בין חטא ללבן. רבי אליעזר אומר, בין חטא לקרתה עד הנצח המה. שנייה, אז בוא נסביר. קודם כל, יש משנה הראשונה שראינו, נכון? זמן קריאת שמע של ערבית, תחילה סוף. עכשיו אנחנו עוברים לזמן שחרית. אז יפה. אז מתי קוראים את שמע בשחרית? מתי התחילת הזמן? מתי שתבין, מתי שתכיר בין תחילת, בין הצבע תחילת ללבן. יפה. רש"י אומר, תחילת, מה זה תחילת? ירוק הוא, קרוב לצבע קרתי, שקוראים בעצם כמו שרבי אליעזר אומר, בין תחילת לקרתי עד הנצח המה. שנייה, רגע. מי שהתנא קמא אומר שיקיר בין תכלת ללבן. צבע תכלת לצבע לבן. יפה. עכשיו רבי אליעזר אומר בין תכלת לקרתי. עכשיו קרתי זה רש"י מפרש, זה ירק שהוא קצת צבע קצת ירקרק, זה דומה לתכלת שהוא מבחינת רש"י אומר שזה ירקרק, אז זה משהו קצת מעבר. יותר מחמיר. בדיוק, זה משהו שצריך יותר אור יום, כן? יותר אור יום. ובעצם... לכאורה זה איך אנחנו יכולים לראות מהתחילת שיש לנו היום שזה התחילת. הרי מה שאני מכאן שבטיל תחילת הוא ירקרק, כן? אבל כאן זה... יפה, שאלה מצוינת. אז זה רש. רמב״ם אומר שזה צבע כחול וכל. אבל רש"י שאומר ירוק. אז לכאורה יש גמרא... שנייה, אז יש גמרא אחרת שאומרת שתחילת דומה לים,
נכון? וים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד. נו, אז איך? מראה שלא יודע גמרא? נו. זה תחל, יש רקיע, מה זה רקיע? ירוק? תחלת. אז רבי, אז יש כאלה שאומרים, טוב, רבי הרב יעקב אריאל, הוא אומר שהכוונה יש גוונים, כמו שבים, נכון? יש לך, לפעמים זה תחלת, לפעמים זה קצת ירקרק, ים, לפעמים יכול לראות ככה, בצורה כזאת או אחרת. אז גם שאומר פה ירוק, לא הכוונה ירוק, כן, של דשא. הכוונה, לפעמים זה צבע קצת תחלת, לפעמים ירקרק, יש גוונים שונים. אבל הוא לא סותר את מה, כן, מפורשת. יש גישה אחת, שאחרת אומרת שלכאורה מקשים על רש"י, כן, זה לא ירוק, לכאורה זה כחול. יש קושיה. אז הסברתי, יש מי שמסביר את רש"י ככה, יש מי שלכאורה מבין אותו ככה, וזה קשה. כתוב פה במפורש, כים, כרקיע, רקיע הוא תחלת, אתה לא יכול להסתכל על ירוק, גם אם תהיה... לא, כן אפשר להסתכל על הים, לפעמים הוא צבע ירק. על הרקיע? הרקיע יש גוונים, אתה יודע שיש גוונים לרקיע? לא, יש הרבה גוונים. לא, יש גוונים לפעמים ורוד, לפעמים אדום, לפעמים שחור, יש גוונים. לא אומר שאין גוונים. לא, יש גוונים, מה הקשר לירוק? אז יש מי שאומר... איך הוא הגיע מזה שאומרים חלב? בסדר, אתה מצוין, אתה מחזק את הקושיה. אז יש קושיה על רש"י, יש מי שאומר קושיה על רש"י. קושיה, לא יודע, אין תשובה. יש מי שאומר שרש"י התכוון לגוונים מסוימים, אבל גם התכוון לתחלת. טוב. יש קושיה, לא אומר שאין, בסדר, זה קצת קשה. בכל מקרה, אז התנא קמא אומר בין תחלת ללבן, ורבי אליעזר אומר בין תחלת לקרתי, כן? שזה קצת זמן יותר מאוחר. מה נקודת המחלוקת ביניהם? הרי לפי שיטת רבי אליעזר, אזכיר לכם, נכון, מה הוא סובר? הוא סובר, נגיד, זמן שכיבה, נכון? מתי שזמן, רוב בני אדם שוכבים בפועל. אז גם פה הוא סובר מתי שרוב בני אדם קמים בפועל. והשאלה פה, מתי קמים? האם זה זמן יותר מוקדם בין תחלת ללבן, או זמן טיפה יותר מאוחר בין תחלת לקרתי? זה הנקודת מחלוקת שלהם. עכשיו הכוונה רבי אליעזר, עד הנץ, אז הכוונה זה רבי אליעזר. זמנה עד הנץ החם. רבי יהושע אומר. עד 3 שעות, שכן דרך מלאכים לעמוד ב3 שעות. יפה, אז זה עד 3 שעות. רגע, מי אומר עד הנץ החם? עד הנץ זה רבי אליעזר. כלומר, הוא ממשיך את הדברים שלו. אבל וגומר אמר בגומרה? בגומרה לא קוראים את זה, אבל... מבינים, עד הנץ החמה, זה הזמן עד הנץ החמה. רבי יהושע אומר, עד 3 שעות, שכן דרך מלאכים לעמוד ב3 שעות. ב3 שעות, בסדר, יפה. כמו שהיה לנו גם במשנה. נכון, ראינו את זה כבר. הקוראים מכאן ואילך לא יפסיק כאדם הקורא בתורה. אתה קורא? אתה אתמול שאלת. הקוראים מכאן ואילך לא יפסיד. יש לו זוכר כקורא בתורה, כלומר, זמן, מצוות, קריאת שמע של שחרית, הוא הפסיד. לא קיים את המצווה הזאת. אחרי זה הוא קורא אחרי הזמן קריאת שמע, יש לו שכר כמו מישהו שקורא עכשיו סתם בתורה. אז יש לו שכר קורא בתורה. אז יש מי ששואל, נו פשוט, כאילו מה, כמו שאני קורא סתם פסוקים בתורה, יש לי שכר, מה בא לחדש פה? אז יש מי שאומר שזה בא לחדש... מה זה לא הפסיד אבל? הוא כן הפסיד. לא, הוא כאילו לא הפסיד את כל השכר, יש לו איזה שכר קצת, משהו, כמו קורא בתורה. אז אומר שאפילו שהוא קורא בעל פה, קריאת שמע בעל פה, יש לו שכר כאילו הוא קורא בתורה. זה כאילו החידוש של המשנה. ולמרות שהוא לא קורא עכשיו, אם הוא קורא מתוך הכתב, זה כמו קורא בתורה. זה אין חידוש, שהוא מקבל איזה שכר כקורא בתורה. אבל אפילו הוא אומר קריאת שמע, כן, בעל פה, אז גם זה יש לו, נחשב לו, כן, נחשב לו כקורא בתורה. טוב, בכל מקרה, גם עוד דגש, הרמב״ם פה אומר שמדובר בשעות זמניות. כן, מה זה שעות זמניות? מהשקיעה. אז יש מחלוקת. יש מי שאומר שזה מהזריחה עד השקיעה. ויש מי שאומר מעלות השחר עד צאת הכוכבים. זה הגרא והמגן אברהם. זה הלבוש ואחריו הגרא. הם אומרים מהזריחה ועד השקיעה. והמגן אברהם אומר מעלות השחר עד צאת הכוכבים. למה? מה הסברות שלהם? אז בעצם... מגן אברהם. המגן אברהם אומר, ראינו כבר, מעלות השחר עד צאת הכוכבים. ראינו שהמגמרה שם דורשת את זה, שזה נחשב יום. יום. זה נחשב יום. ולכן אתה צריך לקחת את היום, זהו. טוב, אז מה יגידו הלבוש והגרא, שהם מהזריחה עד השקיעה? אז הם אומרים, נכון שזה נחשב יום, אבל פה אנחנו מחפשים את השעות השימושיות, כלומר השעות שבני אדם בעצם, השמש, כלומר הם מתנהלים עם השמש, כן? כלומר, מהזריחה עד השקיעה, זה זמנים שתכלס קמים, עובדים, זה זמן ברור, שזה הזמן השימושי בעצם שאדם, בני אדם משתמשים בו. זה הזמן ככה ברור וכו'. אז זה הזמן. אבל לפני זה, נכון שזה מוגדר כיום, אבל זה לא זמן שימושי שבני אדם עם זה. מה על ההלכה? אז כמעט כל הפוסקים הסכימו, שמעיקר הדין הלכה כמו הגרא, בסדר? אבל לכתחילה, מי שיכול, יעשה מגן אברהם, בסדר? אז צריך לחוש למגן אברהם. אבל אם תפסת את המגן אברהם, הגרא זה בסדר, זה לכתחילה, זה לא בדיעבד.
הסכימו שהוא הולך התחילה. אתה רוצה להדר יותר? מצוין, מגן אברהם זה טוב, מצוין. בסדר? אבל עיקר הסכימו שזה כמו... מאיפה כל אחד להגיד את הטענה שלו? מגן אברהם... מה עם כל אחד? למה מגן אברהם טוען שקרה... כי אומר, הגמרא שם אומרת, וחצי המחזיקים ברמחים, מעלות השחר, דורשים שזה יום, מעלות השחר לצאת הכוכב. אז הוא אומר יום, זה היום. מהיום, לוקחים את ה, בעצם את היום, את השעות של היום, מחלקים אותם ל-12, זה שעה זמנית, זה מה שאתה, שלוש שעות מי בעצם מהעלות השחר. כמה, אגרה זה 300 שנה, לא? לבוש ואגרה, כן. 300 שנה, מה עשו עד אז? לא, מה, יש מחלוקת, כן? בלבוש ואגרה. אבל לפני זה מה עשו? אז יש שעות זמניות, כן? אז מה חשבנו? אז יכול להיות שיש כאלה שעשו ככה, ויש כאלה שעשו ככה, שניהם טובים. שתיהם טובים, מה שעשו. או שעשו משהו, ואם אתה יודע, בגלות וכו', אז לא היה ברור כבר המחלוקת וכו', ואז העמידו את זה פה, העמידו את זה פה. אבל לכאורה שאמרנו שתיהם בסדר, כאילו אין בעיה. גם גרה, יצאת ידי חובה, שזה היה יותר מאוחר, ומגן אברהם כל שכן שיצאת. אז בכל מקרה זה בסדר. יפה, בסדר? יאללה, עכשיו גמרא. נמשיך? כן. מהי בין חיית ללבן? מה הכוונה של המשנה בין תכלת ללבן? אילה אימה, מה זה אילה אימה? אילה אימה. אם תאמר וכולי, כלומר הצעה של איזה שאלה שנדחה אותה. אילה אימה. אילה אימה בין גבבה דאמרה. חיברה. לגבבה דאמרה דחלטה. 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 כי הוא אם תאמר בין... צמר צבוע לבן לצמר צבוע תכלת. תכלת. אז? בליליה. נמי מידה ידה. כלומר, מאירי מסביר שגם שבאור הכוכבים אתה יכול, אם זה צמר לבן, צמר תכלת, אתה יכול להבדיל גם שאין אור יום. כן? אז זה לא חידוש, אז זה ברור שזה לא הכוונה, אלא... אלא הכוונה האמיתית היא בין תכלת שבא ללבן שבא. מה הכוונה? בין תכלת שבא ללבן שבא, מה הכוונה? מה הבנתם? לפי רעשי, גזעת צבע שצבעת חלק, ויש בה מקומות שלא עלה שם הצבע יפה. כאילו אומר שהגזעה עדיין, הגזעה לבנה בתכלס, לא, מדובר בצמר צבוע תכלת, אבל יש מקומות שהוא לא נקלט עד הסוף, אז יש שם איזה גוונים קצת לבנים בתוך התכלת, ואתה צריך להבדיל בין הלבן הזה שבתוך התכלת לתכלת. זה קצת יותר קשה. אם יהיה לך צבוע טוב ואין אופציה. מצוין, אז זה עוד שנייה, תכף נשאל את זה עוד יותר. אפשר לשאול למה, כמו שאמרו, זה שעשה כבר נמצאים לך בצומת, אז מה זה דווקא... סימן בתכלס, למה דווקא את הבית? יפה, זה גם שאלה טובה. אבל העיקרון הזה, זה לא סתם עיקרון. שנייה. פרקטי, הלכתי, אם אני עכשיו אין שום מקום... נו, ואם אין לך את צמר, אז מה אתה... שנייה. בואו נמשיך עוד טיפה, ואז נשאל את השאלות האלה, ואז נענה עליהן. זה עיקרון. שנייה, בואו נמשיך עוד טיפה, ואז נחדד את השאלה, ואז נענה על השאלה. יש זמן שקבעו שהוא ברור, שבזמן זה להבחין, כי הוא אומר... הוא אומר, גם בלילה אתה יכול להבחין, לאור הכוכבים. לאור הכוכבים אתה יכול להבחין בין תכלת ללבן. לא, בלילה בלי... לאור הכוכבים, אתה יכול להבחין. אתה יכול להבחין. זה ניסיון, אפילו בירח, מלא, אתה יכול להבחין. אפילו לא ירח, אור הכוכבים, תעשה ניסיון, אז זה מירי אומר שאתה יכול להבחין. בוא נמשיך, נחדד את השאלה עוד שנייה. אליה, בוא נמשיך. נחדד את השאלה עוד יותר. יאללה, תמשיך, אריאל. אריאל, תמשיך, נחדד את השאלה עוד יותר לפי ההמשך, ואז נענה. תנא רבי מאיר אומר, מי שיכיר בין זאב לכלב. רבי אליעזר או רבי עקיבא אומר? רבי עקיבא אומר, בין חמור לאבו. יפה, אז לכאורה תשאל, מה, אדם יש לו חמור וכלב, חמור ו... מה זה, כלב ו... וזאב וכלב בבית, מאיפה הוא יבחין עכשיו? יש לו חמור וערוב, מאיפה הוא יבחין? חמור בר וחמור רגיל, מאיפה הוא יבחין כל הדברים האלה? אין לו את זה, אין לו בדיוק כמו שאמרת את התחלת, אז מה הוא יעשה? אלא, זה הצבע, כן? זה הזמן, חכמים באו ובחנו את זה, ואז כמו שהוא אמר, נתנו הגדרה. הגדרה מוחלטת, כלומר, סתם דוגמה, אצלנו יש לנו את עמוד השחר, בסדר? אז זה בערך נגיד סתם, 15 דקות אחרי עמוד השחר, זה זמן, זאב לכלב נגיד. זהו, 15 דקות אחרי, אז עמוד השחר אתה... זה נורא... ההגדרה של הזמן שלהם הוא לא סובייקטיבי. אם יש אדם שוואלה, הוא יודע לזהות ממש... זה היה סובייקטיבי וזה נהיה אקטיבי, זהו. זה התחיל ככה. בסדר? זה אחרי הם אמרו איזה... ואחר כך הם קבעו לפי הדבר הזה. זה עיקרון.
להגיד, גם... תשמע בערך מתי שאדם מוצם, זה היה מבחין בין... כן, עכשיו... כמה זמן מבחין? יש לך, אני לא יודע, סתם דקות אחרי זה, כבר אפשר להבחין. עכשיו, למה באמת הם עשו את הקישור הזה לתחלת לקריאת שמע? אז הגמרא במנחות מ"ג אומרת... שגידו זמן, כאילו. נניח הנפקמינה הזאת שהיה לנו בהתחלה, בסדר, הבנו עם הכהנים יחסימים, איך בדיוק קרה שם. יחסים, לאכול בתרומתם וכו', כן. כן, בסדר. אוקיי, שם, סבבה, למדנו איזה משהו, כאן איזה משהו. אז מנחות מ"ג עמוד ב', הגמרא דורשת, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, נכון? על הציצית, על התחלת, נכון? אז החכמים דורשים שראיתם אותו, אתם רואים את התחלת ואתם נזכרים ב... מצווה אחרת. איזה מצווה אחרת? קריאת שמע. איך אתה נזכר בקריאת שמע? אז הם עשו את החיבור הזה. כלומר, אתה מסתכל בתחלת ללבן שבא, נכון? וכו', ואז אתה נזכר במה? בזמן של קריאת שמע. כלומר, זה מזכיר לך. Okay. זמן אחר. אז חיים עשו את הקישור דווקא עם התחלת, גם זה קשור לפרשיית קריאת שמע, כן? מופיע שם, בהמשך. אז זה קשור לזה, וקשור, אז הגמרא דורשת את זה, שזה מזכיר את זה. אז לכן היא הביאה את הסימן מפה. עכשיו רגע, חכמים סוברים גם על הדלת החרה? כמו רבי ליזה? לא, זה לא הבנתי. לכאורה אתה נקם איזה חכם, לכאורה. רבי עקיבא, מה הקשר? למה זה שייך? הם הביאו עוד דוגמאות. לא יודע איך זה שייך בדיוק עכשיו למה החידוש פה לחמור לכלא. הם אמרו שזה, יש דיני קיליים. יש דיני קיליים, בסדר? תקשיב, דיני קיליים, בסדר? איך אנחנו יודעים ש... אז חמור וחמור נגיד הערוד, אז זה נחשב למין אחד. כן? וגם זה וכלב, זה מינים מאוד דומים, כן? אז זה לעניין כליים וכולי, אז זה יכול להיות נחשב למין אחד. אולי זה חידוש, אבל צריך לה ככה לחשוב. אני חושב שזה נורא מתקנב בין סוגי הכלבים. טוב, בסדר, אז צריך להיין קצת פה, לראות מה החידוש שלהם, למה להגיד ככה. תכתבו זמן נורמלי, או זמן שאני לומד ממנו משהו, ולא סתם איזה משהו. אז הנה, נרדנו מזה, אני חושב שזה קשור לקריאת שמע, אחרת. טוב, בוא נמשיך, בסדר. בסדר, אבל העניין הזה של זה וכלב, חמור ועוד, איזה משהו פרקטי הלכתי יש לי. אז אולי דיני קיליים, אולי. זה יש מי ש... טוב, הלאה. מה? שגידו זמן. חברים, אין לנו זמן, יאללה, 7:20. יאללה, תמשיך, ואחרים אומרים? ואחרים אומרים שירד חברו רחוק, ארבע עמוד ויכירנו. כן, אז מה הכוונה? אז תוספות אומרים, לא הכוונה חבר שהוא מכיר אותו כאילו כמו כף היד שלו, אלא, ולא חבר שהוא לא מכיר אותו בכלל, כאילו מישהו שהוא לא מכיר, אלא מישהו שלפעמים, כמו איזה מישהו שבא לפעמים מתארח ואומר באכסניה, איזה אורח שבא מדי פעם, אז אותו, אתה מזהה אותו. טוב, הלאה. אני מזהה את הפרצום שלו. אמר אבונה. אמר אבונה, הלכה כאחרים. יפה, הלאה. עכשיו הגמרא מביאה עוד דעה. אמר אביי. אמר אביי, לתפילין. כאחרים, כלומר, לפילין כאחרים, שיעקר, כן, את חברו ברחוק 400. לקריאת שמע. לקריאת שמע, כבתיקין. כבתיקין. מה זה ותיקין? כלומר, לאנשים שמחרים את המצוות וקוראים בעצם קריאת שמע שם סמוך לנניץ. לנצח חמה, כן. דבר יוחנן, ותיקין היו גומרים אותה לנצח חמה. כלומר, היו גומרים את קריאת שמע... כבר בנצח חמה. קצת לפני הנצח חמה. נצח חמה זה תפילת 18, קצת לפני הם קראו את קריאת שמע. הלאה. ותן אלה מיחי. שנו גם כאן, ותיקין היו גומרים אותה עם הנצח חמה, כדי שיסמוך כאולה לתפילה, ונמצא המתפעל ביום. יפה, אז ותיקין היו גומרים אותה, את מי? את קריאת שמע, עם הנצח חמה, אמרנו, כמובן קצת טיפה לפני זה, כדי שיסמוך גאולה לתפילה, כלומר, כן, ברכת גאל ישראל וכולי שמדברת בעניין הגאולה של מצרים, לתחילת התפילת 18. עכשיו, תמשיך, אמר רבי זירא, מה יקרא, כלומר... אמר רבי זירא, מה יקרא? מאיפה, מאיזה פסוק אנחנו מדברים? זה יראו לך עם שמש, ולפני הרח דור דורים. יפה, מה זה יראו לך? כלומר, מאיפה ילמדו יראה, כן, לראה אותך את הקדוש ברוך הוא? עם שמש, כלומר? עם שמש, כלומר קריאת שמע, שיש בה קבלת על מלכות שמיים. אז שואלים למה דווקא בזמן הזה צריך לעשות את זה? אז מסבירים שאנחנו רואים שאומות העולם, נכון? שברגע שזורחת השמש, אז ראינו זה שהם, הקדוש ברוך הוא כועס וזה, למה? כי הם באים ומשתחווים לעבוד עזרה לשמש וכו'. אז אנחנו כנגדם, בזמן הזה שיש כאלה שכביכול משתחווים לשמש ולא לקדוש ברוך הוא, אנחנו כן להוציא מהדעות האלה, אנחנו אומרים לא, בזמן הזה אנחנו מתפעלים לה, קוראים קריאת שמע ואז מתפעלים סמוך לקדוש ברוך הוא. תהלה, תמשיך. העיד רבי יוסי. העיד רבי יוסף. רבי יוסי בן אלקים, משום קהלה כקדישה בירושלים,
כל הסמך גאולה לתפילה, אינו ניזוק כל היום כולו. יפה, ההבטחה אומר, תראה מה זה, איזה מעלה זה. עכשיו, מסבירים, זה לא, גם אנחנו סומכים כל היום גאולה לתפילה, גם מי שמתפעיל לאחרי הניץ. אבל הכוונה על הניץ, כן? שזה משהו מיוחד, לא כולם קמים לניץ. הלאה. בימה וזירה, איני. איני, כלומר, לא, זה קושייה, זה מושג, תמרור, כן. האומנם, וכנו, וה... והרי אנחנו, והרי אנה... ואני, הרי אני. והרי אני, סמכי ואית... זקה, כלומר, נזוקתי, שמחתי גאולה לתפילה ונזוקתי. אמרו לי, במה התזקת? אמרו לו, במה נזוקת? מה שאימתיה עשיה לבית מלכה, כלומר מה שהיית צריך להוביל הדסים לבית המלך שהם תפסו אותך, אמר לך, כן, אנגריה, איזה סוג של מס, איזה תפסו אותו, אמרו לו, עכשיו אתה מוביל את כל הדסים האלה לבית המלך. אז מה, בזה נזרוקת? אתם, נרי מבא אליך, למיהב אגרה, למיכה זה אפילו מלכה. אפי מלכה. כלומר, שם בכלל היית צריך לשלם כסף בשביל ללכת לראות את הפנים של המלך. למה? שיח. דאמר רבי יוחנן. לעולם משתדל אדם לרוץ לקראת מלכי ישראל, ולא לקראת מלכי ישראל. מלבד? אלא אפילו לקראת מלכי עקומה. זה כוכבים ומזלות, שאם יזכה, יבחין בין מלכי ישראל למלכי עקומה. אומרים הוא יזכה, לעתיד לבוא שיש מלכי ישראל, אז הוא יראה את הכבוד שנתנו לעקום, ועכשיו יראה את הכבוד היותר גדול שנותנים למלכי ישראל. הוא אמר משהו, מי ש... אינו נזוק כל היום, ואז אמר לו נזוק, תיאמרו לו לא, זה לא נקרא נזק, זה הפוך, אתה צריך לפרס, כן? בחינם קיבלת לראות את פני המלך. בחינם קיבלת את לראות את פני המלך. יפה, הלאה, אמר לרבי אילה. אמר לרבי אילה, לעולם כי... לעולה. לעולה, כי... עילת לאטם, מה זה עילת לאטם? מבבל לארץ ישראל, עליית, אתה עולה, אמרנו, אתה עולה לארץ ישראל. כן, אז כשאתה מגיע לשם, שייל? שייל בשלמה, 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 דירב בלונה, אחי. אחי במעמד. אחי במעמד כל החבורה, זה אח שלו, כן? ואדם גדול. שמח במצוות. מאיפה יודעים את זה? זימנה חד, הפעם אחת. שמח גאולה לתפילה, ולא פסק חוקה. חוקה מפומה כל היום. כלומר, לא פסק החיוך שלו מהפה כל אותו היום. אז רואים כמה הוא מדקדק וכמה הוא שמח במצוות. הלאה, הגמר עכשיו, מה? מקשה, איך היא מעצה סמיך? איך אתה סומך גאולה לתפילה? ואמר רבי יוחנן, בתחילה הוא אומר השם שתפתח, וזו אומר, הוא אומר לרצון, הוא לפי, וגומר. כלומר, רגע, אז מה הקושייה? אתה אומר לי צריך לסמוך גאולה לתפילה, אבל יש לנו השם שפתי תפתח. השם שפתי תפתח, נכון. אני חורה זה מה? הפסק! אז זה לא סומך לגאולה לתפילה. אז מה התשובה שהוא עונה? אמר רבי אלעזר, תהיה בתפילה של הערבית. כלומר, השם שפתי תפתח, זה רק בתפילה של ערבית, כי שם הערבית זה לא בדיוק גאולה, זה רק יצאו מהבוקר הרי, נכון? יצאו מהבוקר. נביא אותו בהמשך, אבל כן, הם לא יצאו בתכלס בבוקר, אז ערבית זה לא נקרא כל כך גאולה, שם אפשר שיהיה קצת הפסק. נכון, השם שפתי תפתח, אתה אומר בכל התפילות. שנייה, זה היה תירוץ אחר כך, עכשיו זה בינתיים התירוץ. עכשיו מקשה הגמרא, ואמר רבי יוחנן. זהו בן העובד. העולם הבא. זהו בן העולם הבא. זהו הסמך גאולה של ערבית לתפילה של ערבית. אז קשה, גם פה רואים שבערבית גם צריך לסמך גאולה לתפילה. אז השם שפתי תפתח, אתה תתקעת שם. אז זכור הזה הפסיק. אלא אמר רבי אלעזר, תהיה בתפילת המנחה. אז אולי זה יהיה בתפילת המנחה, כי אין שם גאולה. ואז אין בעיה שם של לסמך גאולה לתפילה, כי אין גאולה לפני זה בתפילת המנחה. תירוץ אחד, זה תירוץ אחד. תירוץ שני, רב אשי אמר. הכולו, כלומר על כל התפילות שיש השם שפתי תפתח. דכיוון, דכרוע, רבנן בתפילה, כתפילה. בתפילה, כתפילה אריכתא דמיא. אריכתא דמיא. זה כתפילה אריכתא דמיא, כי גם השם שפתי תפתח זה קשור בעצם לענייני התפילה. אתה מבקש שהקדוש ברוך הוא יעזור לך לפתוח את הפיך, לשבח ולהלל אותו, כמו שבגאולה. אני שם את זה שם, אז כנראה זה חלק מהתפילה. יפה, אתה בא לשבח אותו. די לא תימה אחי. די לא תימה אחי. ערבית, איך היא? ערבית, איך היא מצא, סמסמיך, והבא אל מימר. אשכיבן. כיוונו. הרי אתה אומר, כן, אשכיבנו לכאורה זה גם, לא גאולה. גאולה נגמרת בגלל ישראל, ואז יש אשכיבנו, אז לכאורה יש לך פה עוד פעם הפסק, חוץ מהשם שפתי תפתח. אלא, כיוון. כיוון, תקנו לך, כבר בנה אשכיבנו כגאולה. עריך את הדמיה. אחנמי. אחנמי, כיוון תקבוע, בנה בתפילה, כתפילה, עריך את הדמיה. יפה, אז זה בסדר. הלאה, תמשיך. מקדאי היו לרצון מיפי.
משמע לבסוף, משמע מעיקרא. כלומר, אמרנו קודם, שרבי יוחנן אומר שהשפתי תפתח בהתחלה, ויהיו לי רצון בסוף. עכשיו, שואלת הגמרא, רגע, מכיוון שיהיו לי רצון, עם רפי, אפשר להבין אותו, שאפשר שהוא אחרי התפילה יבוא. כלומר, מה שהתפללנו וביקשנו, יהיו לי רצון, שזה יהיה לי רצון לפניך. או לפני התפילה, שמה שאני הולך להגיד יהיה לי רצון לפניך. אז למה, כן, אז אני שנייה אקרא, משמע לבסוף, משמע מעיקר, משמע לראות בסוף או בהתחלה. דבאין על ימימר, מה הייתה, מה תקנו רבנן לאחר יותחת ברכות? נימור מעיקר, אז למה תקנו אותו בסוף? שיגידו אותו בהתחלה. אמר רבי יהודה ברד רבי שמעון מפזי, הועיל ולא אמר לו דוד, אלא לאחר יותחת פרשיות, כלומר מזמורים. לפיכך תקנו רבנן לאחר יותחת ברכות. כמו שדוד עשה בסוף, ככה אנחנו שמים את זה בסוף. מקשה הגמרא. אנה אלו יותחת, יותת אביין, זה לא שיותחת מזמורים, אלא זה יותת, זה 19 מזמורים. אז מקשה, כן, זה לא 18, זה 19, אז, מה, אז למה אמרו שם אחרי 18? אז הם גם מתרצת, אשר האיש ולמה רגשו גויים, שזה שתי המזמורים הראשונים בתהילים, אחד הפרשה, זה פרשה אחת. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אמר רבי יהודה ברד רבי שמעון מפזי, קופג פרשיות אמר דוד, כאילו מזמורים, אמר דוד ולא אמר הללויה, עד שראה בפפלתם של רשעים, שזה היה חשוב בעיניו, שנאמר איתם מוחתיים מן הארץ, ורשעים עוד אינם ברכי נפשי את השם הללויה. אני קוף גימל, קוף דל את האביין, כלומר, אמרת אחרי שיהיה 103 מזמורים, הוא אמר את ברכי נפשי, אבל אצלנו זה מופיע במזמור קוף דל את בסוף. אז איך אתה מסתדר? קוף גימל או קוף דל את, אלא שמע מן אשרי האיש, ולמה רגשו גויים, שתי המזמורים בהתחלה, זה פרשייה אחת, ואז יוצא 103. עוד אפשרות, ולמה רגשו גויים, אחד הפרשה היא. דאמר רבי שמעון בר נחמני, אמר רבי יוחנן, תכף אני אגיד, כל פרשה שהייתה חביבה על דוד, זה עוד ראיה. פתח בה באשרי וסיים בה באשרי. פתח באשרי, דכתיב אשרי האיש, זה המזמור הראשון, וסיים באשרי, דכתיב אשרי כל חוסה בו, וזה המזמור השני. אז איך זה אותה פרשייה, זה פתח באשרי, סיים באשרי? משמע ששתי הראשונות, מזמור הזה אחד. יופי, עכשיו, אצלנו אבל זה מופיע בנפרד. אז המהרש"א אומר, יכול להיות שבהתחלה, כן, זה באמת הופיע, כמו שאומרים, 103, זה היה מיחד מחובר, ואז באמת זה אחרי 18. אבל אחרי שתקנו את ברכת המינים, אז חכמים חלקו את זה. למה? כי ברכת המינים הופיעה עכשיו אחרי 19. אז חלקו את שתי המזמורים הראשונים לשתיים, ואז יוצא שיהיו לרצון, וזה בעצם אחרי 19 ברכות. בסדר? אז יכול להיות שלפני זה באמת היה מזמור. הגמרא אבל היא כן. לא, הגמרא זה חלק מזה. שמואל בגמרא מופיע שהוא תיקן את ברכת המינים. אז זה זמנים שונים. אז אמר שככה רוצה ליישב, הרי אצלנו זה לא מופיע ככה. אז איך קרה? אז הוא אומר שזה התירוץ. ברוך אדוני אלוהינו, אמן ואמן.